כל האוהדים, הפודקאסט של אוהדי הכדורגל. שלום, אני שחר, והיום אני אארח את אופיר בפודקאסט שלי. אהלן, מה נשמע? שלום אופיר, אז בואו נתחיל. שאלה ראשונה, מה הכדורגל בשבילך? מתי התחלת להתעניין? כדורגל בשבילי זה קודם כל התחום הכי מעניין שיש. זה כבר מעבר לספורט, זה ממש תשוקה. אני התחלתי להתעניין במונדיאל 2014, מה שלקח אותי זה סיפור קצת מצחיק. אני ראיתי בסופר עם ארטיק מונדיאל, ואז ראיתי שזה מגניב, זה היה בגיל 8, והחלטתי שאני רוצה קצת יותר להתחבר לעניין, לכדורגל. אז סבא שלי ואח שלו לקחו אותי למשחק של מכבי חיפה נגד הפועל באר שבע, והאווירה והקהל של מכבי חיפה משך אותי, גם ניצחנו באותו משחק. מאז אני אוהד שרוף של הקבוצה, משתדל להגיע לרוב המשחקים ועוקב בתשוקה אחרי הקבוצה. איך זה משפיע על החיים שלך? האמת שעד לפני שנתיים כל החיים שלי היו מושפעים מהכדורגל, אם זה ללכת לשחק עם חברים, ללכת לחוג כדורגל, לראות כדורגל, לשחק משחקי וידאו הקשורים בכדורגל, ללכת למגרשי כדורגל. כל שעות הפנאי שלי היו עסוקות בזה, והייתי מנהל את החיים שלי לפי זה, לפי כדורגל. אוקיי, מעולה. אבל למה זה כל כך מעניין? מה יש בזה? כי אנשים שלא מבינים יגידו, זה סתם 20 שחקנים רצים אחרי כדור ובועטים בו. מה יש בזה? האמת שאני לא כל כך יודע להסביר מה משך אותי בגיל כל כך צעיר. אני חושב שזה יותר מזה, זה התשוקה, זה משהו מעבר, זה לראות את הקבוצה שלך מנצחת, לעקוב אחרי הקבוצה שלך, לראות את השחקנים הכי טובים. אתה תרצה שהשחקנים הכי טובים בעולם ישחקו בקבוצה שלך. זה הקהל, זה צמרמורות כל משחק, זה דברים שהם מעבר. אוקיי. האלימות במגרשים הורסת את הכדורגל לדעתך? אני חושב שכן, אבל אני אומר לך שזה גם הופך את זה, זה חלק מהעניין, אני חושב, כי זה מעבר לספורט, יש פה גם דברים פוליטיים, בין ארגוני אוהדים, בין קהלים. אני חושב שזה חלק מהעניין, ושגם בלי זה, כדורגל יהיה פחות צבעוני. בסופו של דבר זה גרוע מאוד, זה אלימות, אבל אני חושב שזה באמת מוסיף צבע, כל העניין הזה של ארגוני האוהדים, שהם כל כך תומכים בקבוצה שלהם, ומוכנים גם ללכת על זה מעבר, אפילו לאלימות בשביל הקבוצה שלהם. אבל יש הבדל בין אולטרס שמרים תפאורה במשחק בשבת או בראשון, לא משנה, לבין אולטרס שרב עם אולטרס אחרי משחק. נכון, אבל אני חושב שזה גם משהו שהוא אפשר להסתכל עליו מנקודת מבט קצת שונה, שאולטרס מסוים משפיל את הקבוצה שלך, ואז אתה תרצה, בגלל שאתה קשור לקבוצה שלך, אתה תרצה להגן על הכבוד של הקבוצה שלך. אני חושב שהרבה דברים קרו לא טובים בגלל האלימות בכדורגל, אבל זה מוסיף, אני חושב שהכדורגל ייראה מוזר בלי העניין הזה. אני חושב שגם אוכלוסיות מאוד עניות אוהבות כדורגל, שאני חושב שזה בא משם. אוקיי. אם הייתה לך אפשרות לשנות משהו אחד במשחק, אם זה התקשורת, קהל, חוקים, מה היית משנה ולמה? אני חושב שכל העניין של הקהל הייתי משאיר אותו, החוקים גם הייתי משאיר אותם. אולי בנבדל הייתי מוסיף שאם היד עוברת את הקו זה לא נחשב נבדל, לפי מה שהבנתי הוסיפו את זה לאחרונה, אז טוב שהוסיפו. אני חושב שאולי הייתי מוסיף על בזבוזי זמן, שכל פעם שלקראת הסוף ששחקן, כמו שאנחנו רואים במשחקים של מכבי חיפה, נשכבים על הדשא, ללא סיבה, צריך לעצור את הזמן, כי בסופו של דבר השופטים לא באמת יודעים כמה זמן בוזבז, והם לא יודעים באמת איך לנהל את זה. אני חושב שזה יהיה יותר הוגן לקבוצה שכן מנסה לתקוף וכן מנסה לשחק כדורגל באמת, בשביל המשחק ובשביל האוהדים.
ומשהו בקשר לתקשורת, או שאתה לא היית כמובן, משנה? כמובן שאני חושב אבל שזה לא בר שינוי, אני חושב שתקשורת הורסת את הכדורגל, אני חושב שהיא גם מפריעה לשחקנים באופן אישי לחיים האישיים, כמו מה שקרה. פפרצי למיניהם. פפרצי, אני חושב שזה הדבר הכי נורא שיש. אני חושב שצריך להכניס את זה ממש לעבירות פליליות. אני חושב כן? שזה הורץ, זה פשוט, פעם זה היה פחות, אבל היום כל דבר הוא מצולם, כל דברים הכי קטנים שקשורים בחיים של שחקנים, שלא קשורים אפילו לכדורגל, הם מצולמים ומתועדים, שזה דבר שפוגע נורא בפרטיות של הבן אדם. אוקיי. מה לדעתך הפתרון להתפרעות של קהל? אני אתן לך דוגמה. לי יש דעה שצריך להחמיר את העונש לאוהדים שפורצים למגרש. כמו שקרה בדרבי התל אביבי בעונת 14-15, אם אתה זוכר, שאוהד הפועל, לא נגיד את שמו, התפרץ למגרש והרביץ לערן זהבי, ואסרו עליו להיכנס לכל מגרש בארץ למשך כמה שנים. ואוהדי בית"ר, לעומת זאת, לא נתנו לקבוצה שלהם להניף גביע בעונה האחרונה, בעונת 22-3, כי הם פרצו לדשא, וגם במחזור ה-25 בליגה, בעונה הנוכחית, 23-4, הם פרצו והלכו מכות עם הפנאטיקס בסיום המשחק באצטדיון טדי. צריך להחמיר עונשים, להוריד ליגה, לשלוח לכלא, רדיוס, מה הפתרון? חד משמעית כלא, אני חושב שלהוריד ליגה והורדת נקודות כמו מה שאנחנו ראינו, זה מוריד מהספורט. אנחנו עכשיו נראה שמכבי תל אביב לוקחת אליפות, בגלל, אפילו, במקרה הזה אפילו זה לא התפרעות אוהדים, זה בקושי התפרעות אוהדים של מכבי חיפה, זה אבוקות, שזה גם אסור וצריך לתת על זה את העונש ואת הדעת, ואני חושב שהורדת ליגה והורדת נקודות זה כבר להיכנס לספורט עצמו. אני חושב שעונשים לקהל, כמו מה שעשו, שאני אישית, כאוהד שלא נוהג להשתמש באלימות, נפגעתי מזה שלא יכולתי להגיע למשחק מול מכבי תל אביב שנה שעברה, זה דבר שאולי זה טוב שעשו אותו, שסוגרים יציע, שלא נותנים לארח בבית, אבל אני חושב שנכנסים לספורט עצמו ולתחרות, זה גם מוריד מהערך, ואני בתור אוהד של מכבי חיפה, גם לא הייתי רוצה שיורידו למכבי תל אביב נקודות, ובגלל זה אני אקח אליפות, כי זה מוריד מהספורט. אני מסכים איתך, אבל הנה אמרת שסגרו יציע, ואתה כן רוצה להגיע, זה רק בגלל 10 מופרעים שזורקים כדורים ואבוקות. נכון, אבל אני מעדיף את זה מאשר שמכבי חיפה עצמה תיפגע ותוריד ליגה. אני חושב שכאלה זה הפתרון, אבל אני חושב שהמדינה שלנו לא מספיק חזקה בשביל לעשות את זה, וזה צריך להשתנות. אבל אם אתה שואל אותי מה אני מעדיף, אם להוריד נקודות לקבוצה, או להוריד אותה ליגה, או לפגוע בספורטיבית, או שמשחק אחד אני לא אוכל לבוא, לא משנה כמה המשחק הזה חשוב, אני מעדיף גם לא לבוא למשחק, העיקר לא לפגוע בספורט ובכדורגל. ורדיוס זה לא פתרון? רדיוס חד משמעית זה פתרון, אבל אני חושב שזה לא פתרון יעיל. פתרון זה, אני חושב שרדיוס זה עונש שצריך לתת, אבל ראינו שזה לא עובד. מתי? מכבי חיפה היו לה כמה אירועים, היא התארחה בנתניה, מול באר שבע ב-4-0, אני זוכר. זה לא כל כך עזר, אנחנו ראינו שעדיין האוהדים זורקים אבוקות שאסור. אני אישית אוהב את האבוקות, אבל עד שזה פוגע ומעבר לחוק, אני חושב שפוגעים במכבי חיפה, שהקהל פוגע במכבי חיפה, זה מראה שהקהל שעושה את זה הוא לא באמת אוהד שלה. וזהו. אז טוב, אבל תראה, יש אוהדים שבאמת עושים את זה כי זה מה שמעניין אותם, זה כאילו לא מעניין אותם. ישבו לידי כמה פעמים אוהדים שהקבוצה לא מעניינת אותם, מעניין אותם להגיע לשואו, לעשות בעצמם שואו, לזרוק אבוקות ודברים כאלה. מה הבעיה לתפוס אותם? היום כל מקום כזה מרושת במצלמות. מה הבעיה שיתנו להם דוח אחרי המשחק, יגידו להם, אתם מגיעים למשפט, זרקתם אבוקות, סיכנתם חיי אדם. מה הבעיה בזה? אני מסכים לגמרי, אני גם חושב שזה פתרון, אבל אני חושב שהמדינה שלנו, כמו שאנחנו רואים באירועים שלא רק קשורים לכדורגל, יש לה פתרון מול העיניים, והיא לא משתמשת בו. אוקיי, טוב, אז זהו לפרק שלנו להיום. אז תודה רבה אופיר. תודה רבה לך.